זהו, פותחים את זה, כל אחד כמובן שעשה את הכדור בגודל שהוא רוצה, מה שצריך להקפיד באמת שזה גם, למרות שהבצק הוא מאוד מאוד עדין ורך, ובאמת במקרה של הבצק הזה, גם אם טיפה יוצא יותר רבה, עדיין הוא כל כך טעים ורך ונגיס שאין מה לפחד. וזהו, תשמעו, כל אחד עם הצורות שלו, יש כאלה אוהבים ככה, ועושים, יש כאלה שעושים כאילו כדור ודוחפים לתוכו, יש כאלה שפותחים, אנחנו עושים את זה בצורה של... לא, אנחנו עושים את זה בצורה של אשכנזים, שלא יודעים גלגל קובות, אז אנחנו כאילו לוקחים את זה ופשוט מניחים במרכז ככה כמות יפה, מכובדת של חומר, ומתחילים לעטוף את זה. עכשיו, הכי פשוט בעולם, עכשיו, תקשיבו, מה שאני גם אומר, תמיד שימו טיפה אקסטרה בצק, בסדר? ואז אתם מתחילים לסגור אותו. לסגור, ואז תולשים את החלק ומחזירים חזרה לבצק. ואז אתם לא רבים עם הבצק, והוא לא נפתח לכם, והוא לא צועק עליכם, וכאילו, הוא הכי כאילו מגניב, והוא מספיק זה. עכשיו, אתם מתחילים, ואז אתם שמים פה תבנית מלאה בסולת, בתחתית שלה, פשוט מתחילים להניח את זה על התבנית עם הסולת. עכשיו, כשהכל גמור, והמרק מאוזן, קחו בחשבון גם את הסמיכות של המרק. כשתכניסו את זה, בגלל המילניות שיש בזה, זה יסמיך לכם את המרק הרבה יותר, אז תעשו את המרק הרבה יותר דליל. תקחו בחשבון שאחרי חצי שעה של בישול של קובות, הוא ממש יקבל הרבה מילניות. אז צריך לשמור עליו לא סמיך מדי מההתחלה. זה הכל. הכי פשוט.